הקדוש ברוך הוא אומר, יהי רצון שהוא יקבל עליו את הדין באהבה. יהי רצון שהוא יאהב אותי, שידע שאני אוהב אותו, שהוא לא יאבד תקווה לרגע, שהוא לא ידע שהוא לא מפסיד כלום באהבה שלו אליי, שאני איתו גם בתוך הכאב, שהראש דופק, אני איתו בכאב הזה, אני רוצה לרפות אותו, אבל אני רוצה גם להעלות אותו במדרגה, לפעמים אני חייב לשים לו כאב ראש, לבדוק אותו, לבדוק לו בו דופק. אתה אוהב אותי או לא אוהב אותי? אתה אוהב אותי נשמה? זה המבחן שלך. אם אתה תעמוד מול הקדוש ברוך הוא באותו רגע ותגיד לו, אבא שבשמיים, עכשיו כואב לי הראש, אבל אני לא שוכח לך 40 וכמה שנים שנתת לי חיים, 40 וכמה שנה שנתת לי ארוחות בוקר, שנתת לי חברים. אתם יודעים מה זה לחיות בלי חברים? בן אדם אוהב אותך. תלמדו להעריך את זה, אני משתדל ללמוד להעריך את זה. בן אדם אוהב אותך, נותן לך יד, אומר לך, מה שלומך אחי? זו מתנה. ריבונו של עולם, אני לא אשכח לך את 40 ומשהו שנה שנתת לי דברים טובים בחיים שלי. אז מה, כואב לי הראש עכשיו? זהו? 40 שנה אני אשכח לך? לא אשכח לך את זה לעולם. זה אהבה אמיתית לקדוש ברוך הוא. שאל אתכם עכשיו אם אתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא? מי שיש לו עיניים לראות אותי עכשיו? מי שיש לו אף להריח אותי עכשיו? מי ששומע אותי באוזניים התאורות שלו, אחים יקרים, זכינו להיות בניו של אברהם, יצחק ויעקב, מה ששבעה מיליארד אנשים בעולם לא זכו. אני ואתה, כל אחד פה יכול להגיד אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו, דוד מלכנו. אנחנו חלק מעם הנצח, מעם שלעולם לא יאבד את הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, עשיתי אותך יהודי. איך אתה לא אוהב אותי רק על זה שעשיתי אותך יהודי? שעשיתי אותך חלק מעם הנצח, בכל מקום בעולם מעריצים את היהודים. בדרום קוריאה, ביפן, לומדים תלמוד בבלי כי מעריצים את החוכמה היהודית. ורק אנחנו לא יודעים להעריך את מתנת האלוהים שקיבלנו, את התורה הקדושה. את הצניעות של נשים, את החוכמה של נשים, את הכבוד של איש לאשתו, של אישה לבעלה. זו אהבה שצריכה להיות חקוקה לנו, אחים יקרים, בלילה כשאתה הולך לישון. תגיד לו, אבא לי, אני אוהב אותך. ריבונו של עולם, אני אוהב אותך אהבה אמיתית על החיים שנתת לי, על כדור הארץ שלא נפל היום, על החמצן שלא ברח לנו, יש כוח משיכה מחזיק לנו את החמצן, השתבח שמו לעד, והכל זורם לך, חם? ברוך השם שחם, סימן שיש לך בלוטות זהה, הכל עובד, חם, קצת חם, אז מה? ברוך השם חם, אתה בארץ ישראל, מה אתה רוצה? תודה רבה לבורא עולם שאנחנו בארץ ישראל. כמה אתה נותן לנו, ריבונו של עולם? אחים יקרים, מי שיגיע לאהבה כזו, מי שיגיע לאהבה כזו לבורא יתברך, גם כשיבוא לו עבירה הוא לא ירצה לעשות, אם יבוא לך עכשיו איזה דבר עבירה לידך, משהו לא צנוע, אתה לא תסתכל, לא בגלל שאתה מפחד ממנו, לא תרצה לבגוד בו, אתה לא תרצה לפגוע, איך אני יכול לעשות את זה לאבא שלי שנותן לי כל כך הרבה? כשיבוא לדבר לשון הרע לידך, תגיד לו, ריבונו של עולם, אני לא רוצה לפגוע בך. אני לא רוצה לצער אותך. אני לא אעשה זה כי אני אוהב אותך יותר מדי בשביל לפגוע בך. אין מעלה יותר גדולה בעולם מתשובה מאהבה. מאדם שזוכה לחזור בתשובה מאהבה, אם אין לכם שלום בית ועכשיו אתם תתחילו בשלום בית, אתה מכבד את אשתך כי אתה משמח את אבא שבשמיים. ואת מכבדת את בעלך, את עושה כתר לקדוש ברוך הוא עכשיו. את עושה לו כתר למעלה בשמיים. אני עכשיו אומר דברי תורה, אתם שומעים דברי תורה, אנחנו סמכים את הקדוש ברוך הוא על כל הטובות, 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 יש לך קצת, קצת להחזיר לו, ריבונו של עולם, בוא נחזיר לך קצת. בגרושים אתה מחזיר לו, אבל אתה מחזיר לו משהו. אומר הרמב״ם, אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אברהם הוא אבי. אהבת את הקדוש ברוך הוא? תעשה משהו בשבילו. אומר הרמב״ם, כשתאהב אותו יתעלה באמת. אם יש לך רגש של אהבה כלפי הקדוש ברוך הוא, כאשר הגיע לך מהשגת אמיתותו, שלמדת להכיר את קדושתו של הבורא יתברך,
אתה קורא בלי ספק השכלים והפתעים לדעת ידיעת האמת אשר ידעתו. אם אנחנו אוהבים אותו, אנחנו צריכים לעשות משהו בשבילו. כשהמשיח יגיע, הוא יקרא לכם קודם. בואו בניי, אתם הבאתם אותי. אתם קרבתם אותי. אני מבקש מכם אחים יקרים. בואו נחזיר לקדוש ברוך הוא ולא במעט. בואו נראה לו אהבה אמיתית. תלכו ביום יום שלכם, תזכרו כמה הקדוש ברוך הוא נותן לכם. כמה אוהב אתכם. פנחס בן אלעזר, כתוב שהוא קינה את קינתו של השם, והלך, הפריע לו שעושים צער לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בירך אותו, ענני נותן לו בריתי שלום. ענני נותן לו בריתי שלום. אז אני, אין לי צל של ספק, אני הקטן אומר לכם, שבעזרת השם יתברך, כל אדם שיקח את הדברים האלה ויעשה איתם פעולה, והשם יתברך ייתן לכם בריתו שלום. חיים ארוכים, הצלחה במעשה ידיכם, ימלא השם ישאלות לבכם לטובה ולברכה לאבותו יתברך, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.